שלום וברוכים הבאים ללייב השבועי, כן, כל יום ראשון בשעה 7. וברוכים הבאים. אני רוצה לדבר היום על הנושא של אכילה אינטואיטיבית ואיך היא משתלבת או לא עם הרעיון של גמילה מהתמכרות לסוכר, או החלמה מהתמכרות לסוכר, שזה בעצם גישה לאורח חיים שהוא ללא סוכר וקמח. הלייב הזה בא בהשראה של פודקאסט ששמעתי, של קולגה ובאמת מישהי שאני מאוד מאוד, אני מאוד מעריכה את העבודה שהיא עושה. יש לה פודקאסט, קוראים לה מולי קרמל. היא גם כתבה ספר מדהים שנקרא Breaking Up with Sugar, כאילו לגמור עם הסוכר. והיא ראיינה אישה שבעצם מהמייסדות של התנועה לאכילה אינטואיטיבית. אז בואו קודם נגדיר מהי אכילה אינטואיטיבית. בעצם הגישה של לתקן דפוסי אכילה מזיקים בדרך של אכילה אינטואיטיבית מתקשרת לנושא של אכילה רגשית, ואומרת שיש איזושהי אינטואיציה פנימית מובנית של כל בן אדם, שבעצם אין צורך להגביל אף אוכל. בן אדם יכול לבנות בתוכו, להתחבר מחדש לקול הפנימי הבריא הזה שאומר, זהו, די, קצת זה מספיק ואנחנו שמחים עם זה. לעומת זאת, עכשיו, יש אנשים שזה עובד בשבילם נהדר. ולמי שזה עובד נהדר, שהם לומדים להתחבר לאינטואיציה הפנימית הזאת, ואז קובייה אחת של שוקולד פעם בכמה זמן זה מצוין, ולא אובססיביים על האוכל ולא מפחדים מזה, וזה לא דיאטה ולא שום דבר, נהדר. באמת זו פגישה בריאה לאוכל, אני בעד. אבל יש אנשים שמנסים להתחבר לאינטואיציה הזאת, ומנסים שוב ומנסים שוב ולא מצליחים. ויש אנשים שלעולם זה לא היה רק קובייה אחת, למרות שאולי אפילו עשרות שנים הם מנסים להסתפק רק בקובייה האחת הזאת, והם כן לא מצליחים בדרך של להתחבר לאיזושהי אינטואיציה פנימית לאכול במידה. אני אחת מהאנשים האלה, כי האינטואיציה הפנימית הזאת פשוט לא קיימת אצלי. היא לא הייתה קיימת אצלי אף פעם. אני ביליתי שנה שלמה בטיפול פסיכולוגי קבוצתי בניסיון להתחבר, וזה לא עבד. אבל מאוד עזר לי הגישה שיש מאכלים שפועלים על המוח ומשנים מצב רוח בדומה לחומרים ממכרים אחרים, כמו סמים, אלכוהול, ניקוטין בסיגריות. וכשמפסיקים להשתמש במה שממכר, אז אפשר להתחבר מחדש לאכילה האינטואיטיבית הזאת. אז מאוכל אמיתי, אוכל לא ממכר, באמת אפשר כאילו לחזור לדפוסי אכילה שבריאים. יש איזושהי התנגשות בשתי הגישות האלה, כי האכילה האינטואיטיבית אומרת לא להגביל אף מאכל, והגישה של גמילה מסוכר אומרת שחייבים לאכול, אבל לא חייבים לאכול הכל, נכון? בדיוק כמו שגם אלכוהול, מי שמכור לאלכוהול שותה, אבל הוא לא שותה כל דבר. אתם יודעים מה? גם אני לוקחת כדורים ותרופות ואפילו דברים שלפעמים יש בהם סמים. כן, עברתי קולונוסקופיה, עשו לי סדציה, הרדימו אותי, קיבלתי חומרים ממכרים. זאת אומרת, קיבלתי, אבל אני לא מכורה לסמים. זאת אומרת, אנחנו נוטלים תרופות, אז זה לא אומר ש... אז יש דברים מסוימים שאנחנו עושים, אבל יש אנשים שרגישים לאופי הממכר של חומרים מסוימים.
יש אנשים שזה סמים, יש אנשים שזה אלכוהול, יש אנשים שכן, זה המתוקים והבצקים והמזון ההיפר מעובד הזה, שהמדע כבר, הדאטה, מה שנקרא evidence based, כאילו כבר קיים שהמאכלים האלה מגרים ביתר את אותם מערכות כמו בחומרים ממכרים אחרים. אז אני לא נגד הגישה של אכילה אינטואיטיבית, אני נגד האמירה הזאת שהתמכרות לאוכל לא קיימת, והאכילה אינטואיטיבית כל אחד ואחת יכול לעשות את זה. כי אני חושבת, אני יודעת שבשבילי הגישה הזאת לא עבדה. ודווקא האמונה שאצלי האכילה האינטואיטיבית לא עובדת, אפשרה לי להיכנס לתהליך של גמילה מסוכר, להיפרד מהמאכלים שממכרים אותי, ואז פתאום אני כן, כאילו, אם פעם, הרי מה קורה? המתוקים והבצקים והמזונות ההיפר מעובדים, הם משפיעים על הגוף בצורה כזאת שממש משבשים את המנגנון של רע וסובע. אני חוויתי את זה על עצמי. כשאני הייתי בשיא ההתמכרות שלי, אני לא הרגשתי אף פעם שבעה, לא הרגשתי רעבה. רק הרגשתי שאני חייבת לאכול משהו. וכשהתחלתי, כשנגמלתי מהסוכר וכמח וכל המזונות המעובדים האלה, והתחלתי לאכול באמת רק אוכל אמיתי, מנגנון הרע והסובע אצלי תוקן. והיום אני לא יכולה, כאילו, מגיע איזה שלב בארוחה שאני חייבת להפסיק כבר, כן? כי אני שבעה מדי, ואני גם לא רעבה בין ארוחה לארוחה. אין לי את הקרב הזה כאילו אני חייבת לאכול משהו כזה כל הזמן. אז לכן אני רוצה להציע, שאני רוצה להגיד ש... אני לא נגד הגישה של האכילה האינטואיטיבית, אבל אני לא חושבת שהיא נכונה עבור כולם. ויש אנשים שבשבילם הדבר הנכון זה גמילה מלאה מסוכר וקמח, ואז במקרים רבים האכילה האינטואיטיבית כלפי אוכל אמיתי חוזרת לתיקונה. מה אתם חושבים על העניין הזה? אם אתם רוצים הרצאה איך זה בכלל עובד, הרצאה חינמית, יש קישור בתיאור, בתגובה הראשונה של הווידאו הזה. ואם יש מי מכם שהייתם חושבים שהייתם רוצים גמילה מסוכר, אבל אתם הייתם רוצים עזרה מקצועית, אני כאן. זה באמת כל העסק שלי, כאילו, הוא בזה כדי לעזור לאנשים באמת להגיע גם לגמילה פיזית, אבל גם לבנות מערכת יחסים חדשה עם האוכל. כי כשאנחנו כן מדברים על גמילה מהתמכרות לסוכר, או החלמה מהתמכרות לסוכר, ההימנעות הפיזית הוא שלב ראשוני, קריטי וחשוב. אבל זה לא, אם באמת בן אדם שרוצה שזה יישמר לאורך זמן, זה לא יכול להסתפק רק בזה. כן חייבים, ואני חושבת שכאן יש איזושהי הסכמה עם הגישה של האכילה האינטואיטיבית, שחייבים לבנות מערכת יחסים חדשה ובריאה עם אוכל. אבל אני לא בדעה שזה חייב להיות עם שוקולדים ועוגות ועוגיות לכולם. המון אנשים כשהם מסיקים דווקא לאכול את המאכלים האלה, זה מה שעושה להם את השקט הנפשי. מקווה שאהבתם את הלייב הזה, שיהיה לכם המשך שבוע מקסים, ערב נהדר, חודש טוב, שבוע טוב, ואנחנו ניפגש כאן יום ראשון בשעה 7 בעמוד הפייסבוק שלי, ציפי לבנה, משקל בריא וראש חופשי. להתראות.